זה נגיד בוקר טוב לעורך הדין עודד הוכהאוזר, מקים עמותת תיקון מערכת המשפט, מי שהגיש את העתירה להוציא את אסתר חיות לנבצרות. בוקר טוב עודד. תודה רבה, בוקר טוב, בוקר טוב לכל המאזינים, כל הצופים. אז קודם כל, ברכות על היוזמה. באמת יוזמות כאלה, אנחנו לא תולים בהם יותר מדי תקוות, אבל אנחנו רק חושפים יותר ויותר, אני מבינה, את פרצופה של המערכת. זו הייתה הכוונה שלכם, נכון? אז אני רוצה לעשות סדר, כי יש כאן כמה דברים, גם שמעתי דברים שהם נכונים מאוד, וכמה דברים שהם קצת לי כאזרח וכעורך דין, היה קצת קשה לשמוע. אין כאן עניין של תקווה, אני לא דרשתי מבית המשפט, כבר כבגץ, כך אתה תכריע ותוציא את הנשיאה שהוגדרה בפסק הדין, בעירור של רוטמן, כהנשיאה העליונה, כמשל שאנחנו באיזה משטר אחר, כמו קינג ג'ונג הו, לא תקין בעליל, היא רשות שופטת, גוף לא פוליטי. ברגע שמדובר בגוף פוליטי, הרי לא מדובר פה בגוף שהוא רשות שלטונית. הרשות השלטונית הזאת היא בנויה ממערכת חוקים, מערכת חוקים שהמחוקק קובע, לא אף אחד אחר. הפרדת הרשויות מקורה באמנה הבינלאומית לזכויות אדם משנת 1966, כדי להבטיח את הזכויות להליך שיפוטי תקין. זה מהות הדמוקרטיה, שכולם שווים בפני החוק. בית המשפט בא ואומר דבר מאוד פשוט, אני לא מעל החוק, החוק לא חל עליי. הם ביטלו את מרות הדין שבסעיף 2 בחוק יסוד השפיטה, הם ביטלו בחוסר סמכות חוקתית את האיסור לשבש הליכי משפט, סעיף 6 בחוק יסוד השפיטה, לא תקין. הם עשו את זה בעירור אזרחי בכלל, ברשות עירור אזרחי, זה נקרא פרשת אברהים. בשני לתשיעי 2018, מני מזוז ביטל את חוק יסוד השפיטה. מדובר בהחלטה שהיא מסוג וויד, בטלה מעיקרה. המהות זה זכויות אדם להליך שיפוטי תקין. בית המשפט רומס זכויות אדם, והקדמת ואמרת שאת מברכת את מה שאני עושה. תודה, בגלל זה אמרתי לצערי, אני עושה את זה, אני עושה את זה משנת 2020. ב-2020 בניתי רפורמה משפטית, בג"ץ קיבל את כל מה שאמרתי, גם את ההצהרה של שחיתות שיפוטית, של פגיעה ורמיסת זכויות אדם להליך שיפוטי תקין, את הצורך בפיקוח, ובקודם אמרו על בחירת שופטים, שזה לתמיד, forever, לא תקין. יש שופטת שכן ניסתה לתקן, קוראים לה אבניאלי, ואני מצטט אותה. כיצד בוחרים שופטים, איך שופטים שופטים, ובג"ץ בא ואמר ב-5204/20, הוכהאוזר, כל מה שאתה מבקש כדי להבטיח מדינה דמוקרטית, מבורך. מדובר בהסכם מחייב שבית המשפט חתם עליו והסכים בשנת 2020. כאן המחוקק מתחיל ורוצה להתחיל לתקן מערכת המשפט. בדיוק כפי שבג"ץ קבע. במקרה שכזה בג"ץ מחויב לדחות את כל העתירות. כאשר נשיאת בית המשפט העליון קוראת למרי אזרחי, אבל אני חייבת לשאול אותך רגע ולעצור אותך, זה ברור לי שהצדק עמכם. השאלה מה עושים... לא הצדק, החוק. החוק. הצדק, החוק, הם כנראה באותו אזור. אבל אני רוצה באמת לשאול אותך, מה הציפיות שלך להשיג מהדבר הזה, כשאנחנו יודעים את האמון הרעוע במערכת המשפט, ועד כמה כרגע החתול הוא זה ששומר על השמנת. מה אתם מצפים להשיג באמצעות העתירה הזו? אז אני אתחיל מהסוף. מה אני מצפה? אני מצפה שבית המשפט יחיל על עצמו את אמות המוסר שלו. להחיל על עצמו את אמות המוסר שלו, את החוק. זה מה אני מצפה וזה מה שאני דורש. לעניין הציפייה, אני לא בדיוק מצפה, אני דורש להחיל את החוק. תנאי חיוני לקיומה של רשות שופטת זה אמון ציבור. בלעדי אמון ציבור, אין לרשות השופטת תנאי וזכות קיום. לא אני אמרתי את זה, אהרון ברק אמר את זה. ועוד הרבה מלומדים, כפי שמצוין בעתירה. בית המשפט ב-5204 ב-2020 בא ואמר, אכן אין אמון ציבור. כרגע הם ממשיכים לרמוס את אמון הציבור. מצב כזה מחייב לעצור את הכל. כל העתירות התלויות ועומדות פוגעים במדינה, פוגעים בביטחון המדינה. לא ניתן לעשות את זה. בשביל זה אני עתרתי כנגד הנשיאה אסתר חיות,
לא ביקשתי מבגעת בקובעו כרשות שופטת, כך תכריע, ממש לא. גם לא ביקשתי מהם, תראו למשיבים, שזה שר המשפטים, השר בן גביר, והכנסת שהיא המחוקקת, לא ביקשתי תורה להם. עורך הדין עורך, אנחנו, עודד. רק משפט אחד, משפט אחד לסיום, אחרון. בבקשה. הסבירות, עילת הסבירות פוגעת באזרחים בהליכים משפטיים. עילת הסבירות זה שיקול דעת שיפוטי. אזרחים, נמנע מהם הליך שיפוטי תקין, אין חוק, אין פיקוח. שופט, אין כאשר ודאות. מבקש לפסול, הוא מבקש להכריע האם הוא ביצע עבירה פלילית. לא יקרה. השופט לא יתקשר לכלא מעשיהו, תכינו דרגה שאני מגיע ל-15 שנות מאסר. ובפסק הדין האחרון, עכשיו של חיות, נקבע אחריות אישית עליה למעשים. אז כאשר אותו אזרח מערער לחיות, הרי ברור שהיא לא תפסול את אותו שופט, כי יש לה אחריות אישית שלה. יש כאן פגיעה בביטחון המדינה. אנחנו נהיה חייבים להסתפק בדברים האלה. עורך הדין עודד אוחאוזר, מקים עמותת תיקון מערכת המשפט ומי שהגיש את העתירה להוצאת... ואזרח ועורך דין. ואזרח ועורך דין, את חיות לנבצרות. תודה רבה שהיית איתנו. אגב, רוצה...